אתה אמרת שבעצם אם יהיה הסכם, בהסכם אוסלו נחתם שבעצם הפלסטינים מפסיקים את ההסתה במגזר שלהם, ולא קרה כלום. לא הפסיקו את ההסתה עד היום. ואני משתתף באירועים דומים לפחות 3 פעמים בשבוע. ואין פעם שלא עולה את השאלה הזאת. אני מבין שזה מטריד הרבה ישראלים. אבל אני יכול להגיד לכם שיש הרבה הגזמה בעניין הזה. אני, הילדים שלי, אף אחד לא לומד בבית ספר פרטי. לומדים בבית ספר ממשלתי. ואני לפעמים עוזר להם וקורא את החומר ומכיל להם את השיעורים. ותמיד כאשר מתחיל לקרוא בספרים שלהם, נזכר בדיונים כאלה ומנסה למצוא איפה באמת יש הסתה נגד היהודים. ואני אגיד לכם, לא תאמינו לי, אבל אני לא מוצא. רגע. זה שאנחנו לא אומרים שאנחנו ציונים ואוהבים את היהודים, זה נכון. זה שאנחנו אומרים שאנחנו סובלים מהכיבוש וההשלכות שלו, זה נכון. אבל מה מבחינת, שמתי לב, מה מבחינת הישראלים שנקרא הסתה? בשיעורים של ההיסטוריה, למשל, או בגיאוגרפיה, מציירים את המפה של כל פלסטין, שאתם קוראים לה ארץ ישראל. חיפה, נצרת, יפו, עזה, הכל. ומציירים גם את הגדה המערבית ואת עזה. והמפה הזאת הייתה קיימת כבר מהשנים שהייתה ישראל אחראית על ניהול מערכת החינוך הפלסטינית מ-67 ועד אוסלו. אם היה שינוי בין 67, תבדקו את זה, אם היה שינוי מ-67 עד 93, אחרי 93 היה שינוי לחיוב. כלומר, מערכת החינוך לפני 93, ספרי החינוך נחשבים היום ליותר קיצוני ממה שהספרים היום. אז מבחינת ישראל, שהפלסטינים מציירים את כל המבא וקוראים לזה פלסטין, זה הסתה, זה אי הכרה במדינת ישראל. עכשיו, אם הילד שואל אותי, הבן שלי, אומר לו, תשמע, זה לא ייתכן, זה לא שלנו, וישאל אותי, יגיד לי, אז תגיד לי, איפה שלנו? מה אני אגיד לו? אם יגיד לי, איפה כן של ישראל? מה אני אגיד לו? מה אתה אומר לנו? שמה? מה אתה מספר לנו כאן? שאתה רוצה שתי מדינות, אחת לצד השנייה, ספר לו את הסיפור. ועד שתהיה מדינה... זה מה יש כרגע. 100%. אז אני אמשיך ללמד אותו. ודרך אגב, אני מלמד אותו על הסכמים אוסלו. יש ברק שלם שהילדים לומדים על הסכמים אוסלו. עכשיו, מה מלמדים הישראלים בבית הספר וכולכם, אולי חלק מכם לומד? מה, מציירים את המדינה הפלסטינית? בגבולות 67? או כל המבא ארץ ישראל? אני לא יכול לחנך את הילדים שלי אחרת. כל עוד שאני לא מקבל חברון ומקבל שכם ומקבל רמאללה, אני אמשיך להגיד שיש ויכוח גם על חיפה ויפו. אחרי שתהיה למדינה, אז זה הגבולות של המדינה שלי. מולדת, אתה תמשיך לחלום על חברון, אני אמשיך לחלום על חיפה. אף אחד לא יעיר אותי בלילה, יגיד לו, אתה חולם על חיפה. זה מנוגד להסכמים. אבל המדינה זה הגבולות שלה.
תשכחו מזה שהעניין של הסתה, הסתה, הסתה. הסתה נעשו מחקרים, דרך אגב. ולא חוקרים שהמגמה שלהם, דרך אגב, ואני מכיר אותם אחד אחד. יש חוקרים משווקים את עצמם כאקדמיים, אבל הם, יש להם מגמה אחת להוכיח שהפלסטינים רעים ולא רוצים שלום. ולצערי הרב, הם מקבלים תקציבים מהממשלה. אבל יש חוקרים ניטרליים שחקרו את הספרים מערכת החינוך הישראלית ומצאו גם דברים מאוד חמורים בגבול של ההסתה נגד הערבים ונגד הפלסטינים. אבל שוב פעם, אני אומר לכם, אנחנו צריכים לשנות את המציאות. תראה, אנחנו ערב פסח, עושים כאן כינוס עם כל האנשים יושבים פה ומסובים, ועוד מעט אנחנו נרים לחיים. אני רוצה לשאול אותך, אנחנו נוכל לעשות כזה כנס בעזה ולהביא את, את הרמטכ"ל דן חלוץ ואת חבר הכנסת דורון אביטל ואת דוקטור יוסי ביילין לעזה ולעשות כזה דיאלוג? היו זמנים שכן היה אפשרי, אבל אני מוכן להתחלף איתך, אתה תגור בעזה ואני אגור כאן, ותאמין לי, ותאמין לי, לא, לצורך העניין. אני לא רוצה ללכת לעזה יותר, בסדר? בוא נתחלף. אין סימטריה, זה הכוונה שלי. אין סימטריה בין המצב שלי למצב שלך. הלוואי. הלוואי שאנחנו נגיע למצב שאני אערך את כל האורחים שלי שם בעזה או ברמאללה. היינו קרובים מאוד לזה. היינו מאוד קרובים לזה. הלוואי שנגיע לזה.